אז מה שלומכם היום? אני ממש מצטערת, פשוט קרס לי. אז אל תשכחו להירשם לערוץ כפתור הפעמון, והסרטון יעלה בבו זמנית. אז זהו. טוב, אנחנו עוד מעט נצטרך ללכת לבית קפה. כולם להיכנס לאוטו, בואי לפה תתלבשי את, כנסי לאוטו. רגע, אני מתלבשת. טוב, תלבשי. אז רוני עוד מעט תבוא, היא רק מסיימת לעשות משהו קטן בשיעורי בית והיא באה. אומייגאד, יש שריפה בבית, אז בגלל זה אנחנו צריכים ללכת. לשבת מאחור הילדות הקטנות, אנחנו כבר נאסוף את הילדה מה? אתה מקסימום מישהו. טוב, כולם באוטו שנוכל לצאת? כן. יאללה, אז נתחיל. דבר ראשון אנחנו הולכים לדרומה, כאילו איפה שהיה בית קפה והכל, אני ממש אוהבת את שם. והסרטון הזה, לשתי הסרטונים שהעליתי, צריך להגיע לא ל-2,000 לייקים, ל-150 לייקים. אני מאוד מקווה שתגיעו לזה. פדו, מתי ירוק? בוא נחכה. יאללה, ירוק. תקשיבו, יש שריפה שם, זה לא צחוק, וזה באמת. ואף אחד לא בא לכבות את השריפה, אז אני אכנה כאן כדי שנוכל. אוי, לא נכונה, טוב. את המקסימום אני לא חניתי טוב, אבל אני אכנה ככה. יאללה, כולם לצאת, הנכת להזמין לנו. בינתיים אני תופסת לנו מקום של כולנו. אוקיי, זה המקום. לא, זה המקום שלי ושל מורן. רוני, מאיה, בואו, תפסתי לנו מקום. יהיה זה מקום שאני רוצה. טוב, אז חשבנו שאולי אנחנו עכשיו נלך לטייל, סיימנו לאכול. יאללה, בואו כולם לאוטו, נלך עכשיו לטייל קצת. טוב, אני נוהגת. זה אוטו שלי. אבל אני רוצה לנהוג. נו, תנהגי מחר, מתי שנלך לדרומה שוב פעם. אז תקנה לי, אני רוצה שאני אקנה לעצמי אוטו, אז תלכי לבינתיים שאני אקנה אוטו ואני אקנה. טוב, אנחנו עכשיו הולכים לקנות אוטו. קצת מוזר, אבל בסדר. כי אני אגיד לכם משהו. מה שקרה... תראי מה, לי יש אוטו, לי אין אוטו ולך יש אותו, ומה, יש לי רישיון. כן, אז אז תסתכלו, איך אני יודעת שיש רמזור ירוק, והחברה שלי לא אומרת לי, תסתכלו איך אני יודעת. למה אני צריכה להגיד לך? אל תגידי לה, אני רוצה להראות דוגמה שאסור לעבור באדום ירוק. הנה ירוק, ראיתם איך אני יודעת? בוא, לא, זאת שני. אז למורן אין אוטו, אז היא עכשיו הולכת לקנות. אז היא עכשיו הולכת לקנות, וואו. יאללה, לקנות לך אוטו, בהצלחה לך. וואי, אני מתלבטת, מה לקנות לי? אוטו או אופנוע? מה עדיף? כן, אוטו, אנחנו 4, אז צריך מישהו שזה. תקשיבו, יש כאן אופנוע, אני עכשיו הולכת לגנוב אותו למישהו. וזה לא דוגמה טובה לגנוב, אבל... כן, למה? זה דוגמה, זה לא באמת, עכשיו הבנתי. פה, מה יש? פה לא ראית. כן, אין פה כלום, זה קצת מוזר.
אני באמת אומרת לך. אני שמה אותו, כי הוא ממש טוב, ואני ממש אוהבת אותו. אז מחר תקבלי אותו, מחר נחזור לכאן ותקחי אותו. יאללה, בואי. לא, היום מביאים לי אותו. אז יאללה, הולכים לבית מלון עכשיו. יאללה. נראה לי אני בכלל אגיע ראשונה. לא עושים תחרות, עדי נשמה, לא עושים תחרות. איזה תחרות? מי אמר תחרות? כן, אבל את אמרת אולי אני אגיע ראשונה, לא עושים תחרות. מי אמר שעושים תחרות? טוב, אני אגיד שרגעתי. אני עוד מעט מגיע. אתה סגרתי את זה של האוטו, אתה סגרתי אותו. אני סגרתי. יכולים? את לא סגרת, רואה פתוח. אוי. טוב, אין לי מקום להכניס את האוטו, אז אני אכניס אותו כאן בדבר האדום הזה. לא, הנה, יש לך פה מקום. אז את יכולה להכנות לי אותו, פליז? אוקיי. טוב, אז היא מכנה לי אותו, ואני עוד שנראה את זה הביתה. טוב, אז אני קצת, אומייגאד, כשהוא שריפה ענקית, אני לא צוחקת, זה שריפה. תראה, אלינה, יש לך פה מלא מקום. טוב, בסדר, לא משנה. יאללה, תצאו מהאוטו. יאללה, זהו, יאללה, בואי. אבל יש לי הודעה חשובה, לרוני יש הודעה חשובה. בוא נלך לסלון, היא תספר לנו מה ההודעה. אוקיי, שנייה, אני רק מרימה את מאיה. מאיה, בואי. טוב, אז לרוני יש הודעה חשובה, מעניין מה ההודעה הנצוחקת. הנה רוני אפילו, היא עכשיו מספרת לנו, אבל מתי שהם יגיעו, מתי שמאיה ומורן יגיעו, היא תספר. נו, מאיה, תעלי לבד. אז ההודעה החשובה היא שאני יודעת שאני כבר גדולה והכל, אז בגלל שהיה לי אומרת לגיל 12, אני רוצה שתעשו לי טיול לדובאי. מה, לא הבנתי כלום. נכון היה לי בת מצווה לגיל 12, וואו. אז בגלל שהיה לי בת מצווה, אני רוצה שאת, כאילו, מורן, ויאלי, תיקחו אותי לדובאי, בלי, אתם יודעים, בלי מי? בלי מאיה, רק לבד. היית מתה. כן. את עדיין לא נראה לך, זה עד גיל 17 יוצא. עלי. עכשיו. אם את רוצה שאנחנו נביא לך בית, אז זה רק ליומיים. אוקיי. יאללה, אז אני הולכת לבית מלון. בואי מאיה, בואי כבר. תלכי לבית מלון, אני אקח אותך. את תישארי פה. בואו לנקטיים ללמטה. אני ביקשתי עם מאיה, רק אני והיא לבד. לא, אתם לא הולכות לבד, אני לא אקח אתכם. כאילו כן, אבל אני והיא רוצה להיות שם לבד, כאילו. אני רוצה להיות כאן. בסדר, אני לבד, אבל אנחנו פה. טוב, אז זה הסרטון להיום. מה תשכחו לרשום לערוץ כפתור הפעם, לעשות לייק לסרטון הבא אם אתם רוצים שנעשה אותו. אז המטרה היא להגיע ל-150 לייקים, זאת המטרה, זה המון. אז יאללה, בואו נראה אתכם מגיעות. אז ביי.